שלום לכם, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, אורחנו היום עורך הדין אלדד יניב, שיחה מרתקת וחשובה, אבל לפני כל דבר אחר, חסות אחת, בבקשה. בעקבות מחלה וניתוחים שעברתי, סבלתי מחרדות ופחדים. זה פגע לי בשגרה היומיומית והיה קשה לי לעבוד. בלילה סבלתי מדום נשימה. קמתי לפחות 4 פעמים בלילה בבעלה. מאז שיש לי את הזט מדיקר, החרדות שלי פסקו, אני לא סובלת יותר מדום נשימה ולא מתעוררת יותר בלילה. זט מדיקר החזיר לי את החיים בחזרה. זט מדיקר, קחו אוויר לחיים. כוכבית 3345. ואתם, צופי ערוץ טוב, עד בה, תרכשו את הזד מדיקר, מחכה לכם הנחה משמעותית מאוד, ועכשיו אנחנו אליך, עורך הדין אלדד יניב, שלום לך. אהלן. שאלה ראשונה, אני מצד אחד גס ליבי בעיסוק בפוליטי או בפוליטיקה או במציאות הפוליטית של החברה הישראלית תוך כדי מלחמה, אבל אנחנו לא מצליחים, ועובדה, אני מתבונן בגנץ ואני חושב שהוא, והוא לא היחידי, אני חושב שגם הצדיקים האחרים לא מפסיקים דקה אחת מלשחק פוליטיקה. כן, אתה יודע, זו פריבילגיה של אנשים שלא נמצאים עכשיו בחזית. יש 500,000 חיילים בצפון, בדרום, במרכז, ביהודה ושומרון. הם במילואים מהשבעה באוקטובר. גם אם הם חוזרים לרענון כזה או אחר בבית, ה-state of mind שלהם הוא, אנחנו במלחמה, גם ההפוגה זה חלק מהמלחמה. הם במלחמה, הם יודעים שהם יהיו במלחמה עוד חודשים ארוכים, אנשים, אולי חלק מהאנשים עוד לא יפנימו, זה לא ימים, זה לא שבועות, זה חודשים ארוכים, שיהיו פה 500,000 אנשים מגויסים, זה יהיה תקופה מאוד מאוד ארוכה, זה מילואים הכי ארוכים שהיו בתולדות המדינה. האנשים האלה נמצאים ביחד, עם כל הישראלים כולם, דתיים, חילונים, להט"בים, שמאל, ימין, מרכז, מתחלים, פריפריה, תל אביב, הכל ביחד, הם מריחים את הזיעה אחד של השני, הם באותה תודעה, באותה קבוצה, באותו טנק, מתחת לאותם שכחות מסתור, והתודעה שלהם השתנה. הם לא חושבים כמו שאנחנו חשבנו בשישה באוקטובר, ואם יש אנשים שהם בעורף ויש להם את הפריבילגיה עוד לחשוב כמו בשישה באוקטובר, אז זה כי הדיון הציבורי מתנהל עכשיו במעמד צד אחד. כשהם יחזרו הביתה, ויום אחד אנחנו ננצח והם יחזרו, הם ובני משפחותיהם, כמה מיליוני אנשים, תעשו חישוב לבד. כל אחד יש לו 2, 3, 4 בני משפחה שלא ישנים בלילה, מחכים לדפיקה בדלת, חס וחלילה וחס, אנחנו יודעים שדפיקות מגיעות כי חיילים נופלים, כשהם יחזרו הביתה, הם יציפו את התודעה החדשה שתשטוף את כל הציבור הישראלי, וכל הדעות האלה של השישה באוקטובר, כמו לעשות פוליטיקה קטנה בזמן מלחמה, פשוט ישתפו. אתה אומר כמה דברים. אתה אומר, אחד, נניח אם ניקח את גנץ לדוגמה, ואני מדגיש, הוא לא היחידי. אני חושב שחברים אחרים, גם בליכוד וגם במפלגות אחרות, לא מפסיקים יום אחד לעשות כל מיני חישובים פוליטיים כשאנשים נהרגים יום-יום. אתה אומר שכשיחזרו אנשים שהות הממושכת שלהם, והסיכון נפשות המשותף, והערבות תוך כדי קרב, הרעות תוך כדי קרב, תמחץ ותדרוס אותם, ותזרוק אותם לגל ההשפטות של ההיסטוריה, האם בדבריך מתנבא עוד משהו, מסתתר עוד משהו, שהסכסוכים הישנים והקרע הקשה של החברה הישראלית בשנה האחרונה, ייעלם אחרי המלחמה? תראה, יש 500,000 אנשים, שנמצאים בטנקים משותפים, עם אנשים עם ציצית, עם אנשים עם כיפות, מתנחלים, נערי גבעות, שמאלנים, תל אביבים, חילונים, להט"בים. באיזה עולם נראה למישהו שהאנשים האלה ש8 חודשים נמצאים ביחד ונמצאים באותו state of mind של אנחנו הולכים, אולי עכשיו אנחנו נכנסים לעוד קרב ולעוד קרב, וכל קרב בן אדם מבין שהוא יכול לא לחזור בחיים, או פצוע, או בלי איברים, או בלי עיניים, אנחנו רואים איזה סוג של פציעות יש עכשיו במלחמה, פציעות עיניים, הכל מהרסיסים, פציעות של איבוד ידיים, איבוד רגליים. מישהו מעלה על דעתו שהאנשים האלה יעמדו בכיכר דיזינגוף בשנה הבאה,
ויריבו כי מישהו מתפלל עם ציצית, זה החבר שלו מהטנק. מי שיעיז להגיד משהו על החבר שלו מהטנק, הוא לא יאפשר את זה, הוא לא ייתן לדבר הזה לקרות. לכן הוויכוחים יהיו אחרים, תמיד יש ויכוחים, הילדות נולדה מתוך ויכוח, אין בעיה בוויכוח. אנחנו אצלנו בשולחן השבת במשפחת יניב, יש ויכוחים עזים, אבל כל השולחן הוא משפחה אחת, משפחה שמוכנה לעשות את הכל אחד בשביל השני. אף אחד לא אומר, אני אסרב, אני לא אסרב, אני אקום מהשולחן, אני אלך לשולחן אחר. אין דבר כזה, זה השולחן השבת שלנו. ככה יראה שולחן השבת של עם ישראל. כולם יהיו ביחד, ויכוחים, סוערים, אנרגיות, כי כל אחד צריך לזכור, הוא גם לא כאילו צודק. כשמתיחים בך משהו וזה בן אדם ש... כן, אבל כשמתיחים בך משהו, אז אתה אומר, וואלה, תשמע, תן לי לדייק את העמדה שלי, אתה יודע מה, אני שומע אותך עכשיו, אני מעריך אותך אל עזר, שאתה אומר את המילה הזאת, וואלה, אתה יודע, אולי ניסחתי את זה לא טוב, ניסחתי את זה מכליל מדי, בוטה מדי, קיצוני מדי, אז זה טוב שבני המשפחה שלנו מאירים לנו. מה שקרה בעם ישראל, זה שבאמת הרגשנו אינדיבידואלים, ולא הרגשנו את הקולקטיב, ומה שעשה השיבה בחודש, הוא החזיר מחדש את הקולקטיב, ואנשים לא יוותרו על הדבר הזה. עכשיו נכון, בעורף יש טוויטר, יש אולפנים רעילים, יש אנשים שהם מאוד מעטים, הם מאוד שוליים, אבל יש להם כסף, לעלות שלטי חוצות מסכסכים, לעשות פוליטיקה מסכסכת, לומר משהו מסכסך בטלוויזיה, לומר איזה ריב בטוויטר, להפיץ איזשהו רעל. זה שזה קיים, זה לא אומר שהם רבים, הם מנהלים את זה במעמד צד אחד, כי הלוחמים לא יכולים לענות להם, הם לא יכולים לענות עכשיו בטוויטר, הם לא יכולים להגיד לאנשים, מה זה שלטי החוצות האלה, תעיפו אותם לכל הרוחות, מה זה הפוליטיקה הזאת, איך אתם מדברים, הרי זה דבר בלתי נתפס, יש 500,000 חיילים, כל יום נופלים חיילים, תל השומר מפוצץ במחלקת השיקום, מי שלא מאמין שילך לראות בעיניים שלו, פצועי עיניים, פצועי גפיים, כמות האנשים שפצועים עם טראומה, היא לא נתפסת בכלל, יש 6,700 פצועים, 700 מושפזים עד לרגע זה, 230 או 250 אלף אנשים עקורים מבתיהם, בדרום ובצפון, פליטים בתוך ארץ ישראל, משפחות של חטופים, יש עדיין הילדים של משפחת ביבה שנמצאים במרתפים, נשים, אנחנו יודעים כבר מה עושים לנשים, זה כבר לא שיחה מפה לאוזן, זה עזבו שמדינת ישראל אישרה את זה, הבית הלבן מאשר את זה, על סמך מודיעין שלו, זה פסיכי הדבר הזה. אז מי שמרשה לעצמו, באמת מרגיש פריבילג לנהל את הפוליטיקה הקטנה, בזמן שהוא לא מבין שאנחנו נאבקים על הקיום שלנו. אתמול גלנט אמר, אחרי שאנחנו נסיים בדרום, אנחנו נצטרך לעשות את אותו דבר בצפון. אנשים צריכים להבין שזה הולכת להיות מלחמה, מאוד מאוד ארוכה. עכשיו יש אנשים, אני אמרתי מהיום הראשון, זה ייקח שנה, שנה וחצי. לא כי נתניהו רוצה לשרוד בכיסא שלו, כי יש לנו אויבים בצפון ובדרום שצריך לנצח אותם, להחזיר את הביטחון ולהחזיר את הריבונות. אין לנו ריבונות היום בארץ, צריך לדעת, הדרום הארץ הוא שטח צבאי, תושבים לא רשאים לגור בו. צפון הארץ הוא שטח צבאי, זה פשוט לא יאומן, אין תושבים, לא בצפון. אתמול סיפר לי אפי איתם, שהוא נסע באוטו, הוא נסע, לא מסיפורים, מהילד השחר עד הגבול, אין נפש חיה, רק כיתות כוננות, זה לא נורמלי הדבר הזה, אז מי שמרשה לעצמו, באמת, אני אומר, אני, לפעמים אני מקשיב לזה בתדמה, לנהל איזה פוליטיקה קטנה, פוליטיקה של הסתה, נגד החרדים, אחרי שראינו מה חרדים תורמים במלחמה הזאת, אחרי שראינו שחרדים מתגייסים בהמוניהם, כן, זה בגיל 40, כן, זה לימים ספורים, הם מתקנים את מה שהם חושבים שהם טעו בגיל יותר צעיר, אנחנו לא נחבק את זה, אנחנו לא נאפשר לאנשים לעשות את התיקון הזה, זה המשפחה שלנו, ברור שאנחנו נאפשר את זה ונחבק את זה, ולא נלעג על הדבר הזה, ולא נצחק על הדבר הזה. אנחנו רואים מתנחלים חרפו את נפשם, מחרפים את נפשם, כל יום נהרגים, נערי גבעות, מתנחלים, איך אנחנו רשאים לדבר אליהם בצורה כזו בכלל? זה אחים שלנו, מה השאלה פה בכלל? אז טוב, אני חושב שהאנשים הפנויים האלה עושים את הפוליטיקה הקטנה, כשיחזרו האנשים אמיתיים, זה לא יקרה יותר. ובוא נאמר, אני אוסיף מצידי, משלי,
יבושו ויקלמו כל אלה שעסוקים בעת הזאת, הכל כך קשה, כל כך דרמטית, ואתה תיארת את זה מצוין בפוליטיקה, הבוז והחרפה להם, מי שזה לא יהיה. עכשיו, שמה, אני רוצה... נכון מאוד. אני רוצה להגיד לך משהו. אתה מתמצא קצת בתקשורת לפי מיטב הזכור לי. אתה מכיר את מנהג ימינו שמוראיינים אומרים למראיין שלהם, רדיו, שאלה מצוינת, שאלה חשובה וכו'. אני בסדר, אוקיי. הפוך אני לא מכיר, כלומר שהמנחה, מגיש, מראיין, נותן ציונים למרואיין שלו. זה הרי לא יעשה כן במקומותינו, אלדד, כך מחמאות ענקיות על דבריך האלה. מחמאות ענקיות, ריגשת אותי, וגם, זה גם מחשבה מקורית שלא חשבתי עוד אותה. אני מודה, אז מחמאות אתה, לך. אתה יודע שאני רוצה להגיד לך משהו? הרי מה אנחנו עושים פה? אנחנו בעצם... אתה מפסיד בשלב, אתה מפסיד בשלב המחמאה. בסדר, תמשיך, כן. צודק, צודק. תמיד נראה לי שאני לא מקבל מחמאות. אלדד, תמשיך, מה אנחנו עושים? הרי מה אנחנו עושים פה? אנחנו מנהלים שיחה. אתה יודע, אנשים, יש עיתונאים. אתה, בגלל שאתה ותיק, אתה נקי מכל השטיקים האלה, ומכל הפוזות האלה, ומכל האגו הזה. כי אתה כבר ריאנת בכל מקום, כבר הופעת בכל הטלוויזיות, בכל הרדיו, היית כבר בכל המקומות. אז אתה כבר, אתה מסתקרן, אתה שואל שאלה שמסקרנת אותך, שאתה חושב שהיא מסקרנת עוד רבים, אתה שואל אנשים שאתה מזמין אותם לנהל איתך את השיחה הזאת, אנחנו מנהלים שיחה, הרי גם אני יוצא עם דברים שאני הרווחתי מהשיחה הזאת איתך, אבל יש עיתונאים שהם עוד חיים את ימי הקטנות של השישה באוקטובר, של באמת, אני לפעמים נדעם, יוצא לי לראות את המסיבות עיתונאים האלה. אני אומר, על המלחמה הזאת אנחנו לא יודעים הרבה, כי יש באמת ערפל קרב שהוא מוצדק ושהוא מציל את החיילים שלנו, וחבל שהוא לא היה במלחמת לבנון השנייה, שאז הכל היה בתוך התקשורת. אז אנחנו לא יודעים הרבה. יושב קבינט מלחמה, ראש הממשלה, שר הביטחון, השר גנץ, זאת השלישייה שמנהלת את המדינה ומנהלת עכשיו את המלחמה. לא מעניין אתכם לשאול אותם שאלות שמעניינות את הציבור, מתי יטפלו בצפון בכל זאת, איזה סוג של מסע ומתן יכול להתקיים על המשך שחרור השבועים, איך הולכים לטפל במנהרות, האם זה נכון שמציפים אותם במים, האם זה נכון שיש פתרון, האם זה נכון שתל אביב תצטרך גם לרדת למקלטים לתקופה ארוכה שתהיה פעולה בצפון, למה אנחנו שומעים כל מיני חיילי מילואים שמתלוננים, ומבחינתי כשחייל מילואים מתלונן, אני ישר רוצה להקשיב לו, אני לא רוצה להתגונן. למה אנחנו שומעים כל כך הרבה חיילי מילואים שאומרים שהבירוקרטיה הורגת אותם? אולי ראש הממשלה הגיע הזמן לתת מקדמות, אולי השר גנץ הגיע הזמן לתת מקדמות כמו בקורונה, למה אתם לא שואלים את השאלה הזאת? כמה פעמים אתם תשאלו אותו אם הוא לוקח אחריות? הוא ענה לכם. יכולים לאהוב את זה, יכולים לא לאהוב את זה. זאת התשובה שלו. גם אם תשאלו אותו 5,000 פעם, זאת התשובה שלו, וכנראה הציבור מקבל את התשובה, כי כנראה הציבור ברובו, גם אלה שחושבים שהממשלה הזאת צריכה להתחלה, ושנתניהו צריך ללכת הביתה, ושצריך לשאת באחריות, ושצריך לשלם על האחריות שלו, גם הם חושבים שהוא צריך להמשיך לנהל את המלחמה, כי המלחמה מתנהלת היטב, וזה שאתם יושבים כל הזמן באולפנים ואומרים, כל הכבוד לצהל וללוחמים על המלחמה, זה נכון, מגיע להם כל הכבוד, אבל אנחנו לא מדינה צבאית, אנחנו מדינה דמוקרטית. יש ראש ממשלה, ויש קבינט, ויש ממשלה, הם מנהלים את המלחמה, צהל מבצע את הנחיות הדרג המדיני, צהל מבצע ומוציא לפועל תוכניות שצהל מגיש לדרג המדיני לאישור, לראות אם זה משקף ומגלם את מטרות המלחמה. יש פה מישהו שמייצר את המטריה המדינית הזאת, חסרת התקדים שארצות הברית אחרי כל כך הרבה ימים, שאתם אמרתם לנו בעיתונים, זה עוד שבוע ילחצו עלינו, עוד שבועיים ילחצו עלינו, עוד שלושה, עוד ארבע, כבר עבור חודשיים, יכול להיות שילחצו עלינו. בשלב זה ארצות הברית היא לא לוחצת, יש לה כל מיני דרישות, היא רוצה לטפל בהומניטריה, רוצה לטפל בדברים אחרים, אבל כל הזמן אומר, ג'ון קרבי אמר אתמול, ישראל יש לה זכות להגנה עצמית עד הסוף, אנחנו איתם בהשמדת החמאס. אלדד, תודה. לא מעניין אתכם לשאול, לנהל שיחה עם האנשים האלה? אוקיי. אני רוצה רק את הפרק הזה בשיחתנו, אנחנו מיד נעבור לפרק אחר, אני רוצה בכל זאת להעלות דבריך האחרונים, גם נכוחים, אבל אני רוצה להעלות את הנקודה הקודמת, שבעיניי היא פנטסטית, וצריך
נקרא לזה לשדר אותה, או לתווך אותה להמונים, 500,000 אנשים שמבלים 8-9-10 חודשים, מי יודע כמה זמן זה יימשך, בתנאים הכי קריטיים של החיים, כן? חיים או מוות, קרב ורעות וכל כל הסגה של להילחם, אלה לא יכולים לנהל מלחמות שנאה פנימיות, זה הרעיון שאתה מעלה, זה רעיון כאמור יותר מפנטסטי, נחזור ונהדהד אותו. אלדד יניב, דומני שלפחות להיום תמו מילותינו. חנוכה שמח, זה מה שיש לי להגיד. גם לך ולכל עם ישראל. תודה רבה לך, עורך הדין אלדד יניב, שלום. אמן, ולשיחה הבאה יהיו ודאי עוד גילויים וחדשות ורעיונות. תודה לך. בכיף. תודה אמן. לחיים, ביי. גבירותיי ורבותיי, שלום ולהתראות. כשנתיים אני כבר משתמש במכשיר זד מדיקר, אני חייב להדגיש שאני הרבה יותר רגוע, השינה שלי הרבה יותר שבעה, וגם אני יותר בשליטה בזמן הכעסים ואין התפרצויות, ואני חייב להדגיש שהיום שלי מאוד מאוד עובר יעיל, וגם המכשיר שלי שמצלם מילות נותן לי אינדיקציה ששיפור יש בכל המערכות. זד מדיקר, קחו אוויר לחיים. כוכבית 3345.